אני רוצה לדבר איתכם על גיימיפיקיישן. מה שאנחנו רוצים להתחיל בשאלה מאוד אינטליגנטית, למה אנחנו יכולים לשחק 6 שעות World of Warcraft? ו-10 דקות שיעורי בית, או 10 דקות להתכונן למשהו בעבודה יכול למוטב אותנו לחלוטין. אנחנו כמו שרוב המרצים הקודמים אמרו, חיים בעולם של מידע. אנחנו כולנו עם הסמארטפונים שלנו סמוכן ל-5 חשבונות אימייל. אנחנו כולנו מקבלים מידע כל הזמן, אנחנו נותנים אותו, אנחנו מפיצים אותו. ובגלל זה אנחנו גם לומדים לסנא אותו. ויש איזושהי תחרות שאנחנו אולי לא שמים לב עליה על תשומת הלב שלנו. פרסומות בטלוויזיה מגדילות את הווליום ל-20%. מישהו פה ראה את הפרסומות החדשות, כמעט תסרקו את הסורק, תשלחו אותו לדף פייסבוק, תעשו לנו לייק. זה ניסיון של העולם להתמודד עם החשיפה שלנו לתקשורת, למידע. עכשיו, התחום היחידי שמנצח באופן חד וחלק בתחרות על תשומת הלב שלנו זה משחקים. מי פה משחק משחקים? עכשיו, מי מגדיר את עצמו כגיימר? יפה, אם אנחנו מגדילים את ההגדרה ונותנים ביג'ולט ואנגרי בירדס, מי פה משחק? יפה, במשחקי פייסבוק? רואה שלא נשארו הרבה ידיים שהיו למעלה. כולנו משחקים. כולנו במובן מסוים גיימרים וכולנו מכירים את התעשייה הזאת. התעשייה הזאת מנצחת בתחרות תשומת הלב שלה. זאת אומרת, כולנו פה מכירים את המצב, אתה יושב במשרד, אתה משחק פייסבוק, יש לך את החווה שלך, ואתה צריך רק עוד 3 חצילים עד שאתה עולה לדרגה הבאה. מה אתה מקבל בדרגה הבאה? כנראה נזיפה מהבוס. לגיימרים הכבדים זה עוד יותר גרוע, 6-7 שעות עוד עבור כך, אני עוד שנייה מקבל איזושהי חרב, כדי שנוכל להשיג חרב נוסף. אבל יש תחום אחד שתמיד נכשל, וזה מערכת החינוך שלנו, זה הקטע הכי מכאיב בגיימיפיקיישן, זה המובן של הילדים. זאת אומרת, כשלילד יש לו את האייפון שלו, והוא צריך לשבת לעבוד, ויש לו את המחשב, ויש לו את האייפד לידו, אין שום מצב שהוא עושה שיעורי בית, אין שום מצב שהמחשב מצליח לעניין אותו מספיק, שהלימודים מצליחים לעניין אותו מספיק בשביל לגרור אותו מהמחשב. כאן נכנסת הגיימיפיקציה. גיימיפיקציה זה ניסיון לקחת את העקרונות של בניית משחקי מחשב ולהעביר אותם לתחומים אחרים של החיים. הפרסומות האינטראקטיביות שדיברנו עליהן קודם, זה דוגמה טובה לזה. המטרה שלנו זה לקחת את העקרונות שהופכים משחקי מחשב למה שאנחנו כל כך נהנים ממנו ולכפות אותו לתחום אחר. עכשיו, זה הדבר שקצת יבשה. בסופו של דבר, גיימיפיקציה זה עקרונות פסיכולוגיים מאוד בסיסיים. זה התניות, זה חיזוקים שאנחנו לוקחים אותם, אנחנו מעבירים אותו במשהו שלם לתחום אחר. אז בואו נדבר על שתי דברים. דבר ראשון, למה אנחנו משחקים במשחקי מחשב? על איזה צרכים הם עונים לנו? כיף. דבר ראשון זה כיף, אבל למה זה כיף? זה חיזוק מיידי. יש הסבר אחד שזה הדרך, שזה אני הגיבור, אני הנרטיב, אני יוצר את ההפקה. ויש את ההסבר האחר שהוא משהו קצת יותר... יש משהו קצת יותר טכני. משחקים נותנים לנו שליטה. במשחקים יש לי את החוקים שלי. אני יודע מה X עושה, אני יודע מה A עושה. במשחקים גם נותנים לנו מרווח. אנחנו יכולים לגדול עם המשחקים. זאת אומרת, אם אתה מכיר את כל החוקים, תמיד יש משהו חדש שאתה יכול לגלות במשחק כזה. דבר נוסף שמשחקים נותנים לנו תחושה של ערך. במשחק כל אחד הוא מינר. כל אחד מקבל את ה-achievements, את הכישורים, את הכוכבים שלהם בארץ. והאתגר הזה, והחיזוקים שאנחנו מקבלים, הם בעצם מה שכל כך הופכים את המשחקים למשהו מעניין. שאלה היא, איך אנחנו לוקחים את זה? איך אנחנו לוקחים את השליטה שמשחקים נותנים לנו? בתחושת הערך העצמי, ואנחנו מיישמים אותם לתחום אחר. בשביל לענות על זה, אנחנו צריכים לשאול איך המשחקים עושים את זה. אני רוצה להתמקד בשתי דברים היום. אחד מהם זה הפרוגרס בר, וידוע בתור ההרואין של משחקי המחשב. אף אחד לא עוזב ב-95% לפני הרגע הבא. זה פשוט לא קורה. הדבר השני שאני רוצה לדבר עליו זה ה-achievements. ההישגים. בואו נתחיל עם ההישגים. ברגע שאתה מסכים משחק מחשב, דבר ראשון, אתה מקבל הישג. פתחת את המשחק, הדלקת את הקונסולה. זה אני, ומי שיש פה אקסבוקס, זה פשוט מתאים. אתה לוחץ וקיבלת ה-achievement, או שהצלחת להביא את השלב. כל הכבוד, בואו נחיות כפיים. ה-achievements הם גם משהו שלאט לאט יורד בכמות. זאת אומרת, ככל שאתה משחק יותר, ככל שאתה נהיה יותר טוב במשחק, אתה צריך לעבוד יותר קשה בשביל לחבר אותם. יש לנו פה איזשהו חיזוק שהיוצרים של המשחק נותנים לנו, והוא לאט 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 קטן, אני צריך לעבוד יותר כל פעם. בנוסף, הצ'יפמנטס מכוונים אותנו.
אם מישהו פה משחק סטארקראפט, הדוגמה הכי טובה מבחינתי, יש שם achievement על להגיע לטכנולוגיה הכי גבוהה תוך 3 דקות. מה שבדרך כלל אומר שאתה תפסיק במשחק, כי אין לך שום צבא. אז למה לשים achievement כזה? בגלל שב-95% מהמקרים אתה תמות. ב-5% אתה תצליח. היוצר של המשחק מנסה להראות לך שיש אסטרטגיה פה, שקיימת, שאתה יכול להשתמש בה. הוא שם את achievement, הוא לא צריך להסביר לך. הוא נותן את זה פה, אם אתה רוצה, אתה קידשת. אם לא, אז לא. בואו נדמיין הרגע שאנחנו כולנו תלמידים ביסודי. אנחנו חיים 10 שנים בעתיד, לכולנו יש רשת חברתית כמו פייסבוק, רק של בית ספר. מחצי שנה הראשונה, אין ציונים. על כל עבודה אני מקבל achievement, אני מקבל איזשהו הישג. הגשתי עבודה בזמן, הישג. לא איחרתי במשך שבוע, הישג. במהלך, בסוף כל שבוע, המורה מפרסם את כל ההישגים בדף החברתי. תלמידים ישקיעו, תלמידים יעבדו יותר. בנוסף, יש את האופציה הנורא מעניינת של לפרסם את רשימת ההישגים לפני. זאת אומרת שמורה יכול להחליט שתלמיד יש הישג שנקרא חברים של ויקיפדיה. מי שנותן 4 לינקים בעבודות לויקיפדיה, מקבל את ההישג. סוף שבוע אני פותח את הרשת החברתית שלי. אני רואה שחבר שלי לכיתה קיבל את ההישג, אני אף פעם לא משתמש בויקיפדיה, אני אנסה. אנחנו יכולים לקחת משהו שכבר מיושם במשחקי המחשב באופן יעיל, פשוט להעתיק אותו, להדביק אותו ולהפוך את הכיתה, להפוך את החוויה של לימודים למשהו הרבה יותר מעניין. דבר נוסף שצריך לדבר עליו זה הפרוגרס בר. הפרוגרס בר זה עיקרון פסיכולוגי כל כך פשוט שזה מדהים. אנחנו אוהבים מטלות קלות, אנחנו אוהבים מטלות קצרות, אנחנו אוהבים דברים שאנחנו יודעים כמה מאמץ אנחנו צריכים להשקיע בהם בשביל לעבור לשלב הבא. אז יש פה 2 אלמנטים חשובים. אחד זה שזה צריך להיות קצוב, צריך להיות קצר, ואלמנט השני זה שצריך להיות השלב הבא. בין אם השלב הבא זה שאני אקבל זן חדש של חצילים, לפרסם לחברים שלי בפייסבוק שהגעתי אליו, או שאנחנו מקבלים לבל ואיזה שהם קישורים אחרים. דברים שנורא נורא קל ליישם אותם. אנחנו לוקחים את שנת הלימודים, אנחנו מפרקים אותה לגושים קטנים, אנחנו נותנים לילדים מדד אובייקטיבי של כמה שמתקדם. איך אתה מתפקד? אנחנו נותנים להם פידבק שבעזרתו אנחנו עוזרים להם לנווט את עצמם. דיברתי על 2 ערכים. אחד זה 2 צרכים שהמשחקים עולים עליהם. אחד זה השליטה, והשני זה הערך. כרגע במערכת החינוך לילדים אין יותר מדי שליטה על מה הם עושים, איך או למה. ואין להם יותר מדי תחושה של ערך עצמי. זאת אומרת, אין את המוטיבציה ואין את הניסיון להתקדם. יש את התלמידים הטובים, יש את התלמידים הרעים, ובדרך כלל המצב נשאר ככה עד סוף התיכון. אנחנו לא צריכים להמשיך עם זה ככה, אנחנו בהחלט יכולים לכוון את עצמנו ולשפר את עצמנו. עכשיו, גיימיפיקציה זה משהו שאנחנו לא נוכל להתעלם ממנו בזמן הקרוב, כי הוא כבר מתחיל לחדור לכל אלמנט של החיים שלנו. הזכרתי את הפרסומות, ויש המון חברות סטארט-אפ, המון חברות הייטק, שמתחילות לאט לאט לסיים את העקרונות. בין אם זה תכנון של פאזות קצרות, כך שהבן אדם יכול להיכנס לאימייל שלו ולראות. יש לי 3 ימים עד לחלק הבא של הפרויקט, יש לי ככה עבודה לעשות. סיימתי 84%. בין אם זה... בין אם זה ניסיון לתת achievements לאנשים, בכל ישיבות צוות, חיזוקים לאנשים שעשו משהו מיוחד. התחום שאנחנו צריכים להתמודד איתו, והתחלתי, בחרתי להתחיל עם מערכת החינוך כי זה המקום שבו הוא הכי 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 לוקד. יש פרויקטים מרתקים ברחבי העולם, שאני ממליץ לכולם להיכנס, יש אתר שנקרא Gamification Wiki, ששם אפשר לקרוא על זה, שלוקחים את הספר כמו שהוא, ופונים אותו כמו שלב של סופרמריו. יש לך את ההתחלה של השיעור, יש לך את ההתחלה של הקורס, יש לך את המיני בוס, את המבחן הקטן באמצע, יש לך את הבוס הסופי. ואחרי זה יש לך איזשהו מבחן שבודק בעצם כישורים על גבי כל השלבים שעשית. עכשיו, זה רעיון מבריק, זה נותן לילדים תחושה של שליטה, זה נותן להם תחושה שהם מעוגנים במרחב, הם יודעים בדיוק איך הם יוצאים מבחינת שנה, הם יודעים מה הם צריכים לעשות, איך הם צריכים להתקדם. משפר להם את הכישורים. אבל השאלה היא, למה אנחנו בארץ עדיין לא עושים את זה? האמת, אין לי כל כך תשובה. אני מקווה שאנשים פה יוכלו קצת לתרום לעניין, לקרוא, לדעות.